טוב, חברים יקרים, אנחנו ממשיכים, בעזרת השם, סליחה, זה נחתך באמצע. אם אמר הרב חסיד, אל תדור בשכונתו, בגלל שהוא מסוכן, זה אני מוסיף. כל הוא יכול לעשות לך שם רע, זה כבר קרה לי פעם שהיה איזה אמר הרב שהוא חשב שהוא חסיד, ובגלל זה הוא ממש לא הבין את ההלכה, את ההלכות בכלל, והוא התחיל לעשות בלאגן, וממש הוא עשה הרבה רע בשכונה. אז אמר רץ חסיד, אל תדור משכונתו. אוי, זה הבנתי. כל בית שנשמעים בו דברי תורה, שוב אינו נחרב. עיר שיש בה מעלות ומורדות, מזקינים בחצי ימיהם. אם נשפך בבית יין כמים, אין כברכה, אל תיכנס לבית שיש בו צלמים. סיפורי מעשיות. ואותו הגזלן, תמה ששולח כל הגזלנים, ואין אחד מהם שווה אליו. והלך הוא בעצמו עם האחד שנשאר אצלו, ותכף כשבא על אותו הדרך שפיזר את הבן הנ"ל הפול של הצדיקים לבדו, נעשה צדיק, והתחיל לצעוק לחברו על נפשו, על שהרג כל כך נפשות וגזל כל כך, והיה תולש כברים, וישב בתשובה ומתחרט מאוד, וכיוון שראה הבן שהיה יושב על האילן שהוא מתחרט וישב בתשובה כל כך, ירד מהאילן. וכיוון שראה הגזלן שמצא אדם, התחיל לצעוק, אוי על נפשי, כזאת וכזאת עשיתי, אהה, תן לי תשובה. ענה לו, אחזר לי התיבה שגזלתם ממני, כי כתוב אצלם על גזל, כל גזלה באותו היום שגזל ואצל מי נגזל. אבל לא, אמר לו, אני מחזר לך תכף ואני נותן לך אפילו כל האוצרות של הגזלה שיש לי. רק תן לי תשובה. אמר לו, תשובתך היא רק שתלך אל העיר ותצעק ותתוודה, אני הוא ש... אחזתי אז ועשיתי כמה גזלנים והרגתי וגזלתי וכמה נפשות ואז היא תשובתך. ונתן לו כל האוצרות והלך עמו אל העיר והסכן ופסקו שם באותו העיר באשר הרג כל כך נפשות, על כן התלו אותו למען ידיעו. ניקוטי עצות. בנים, תפילה בכוח היא סגולה לבנים, סוכה היא סגולה לבנים, ארץ ישראל היא סגולה לבנים, על ידי שמשתדלים לקרב אנשים לשם יתברך ולצדיקי אמת, על ידי זה זוכים לבנים, על ידי שמשתדלים, רק ההשתדלות לבד, אפילו אם אתה לא מצליח בדרך כלל. י"ח, השתפרות הנפש. נון, עיקר החיות מקבלים מהתפילה, כמו שכתוב תפילה לאל חיי, גם על ידי תפילה משפיע חיות לכל שלושה חלקי העולם, שהם עולם השפל, עולם הכוכבים ועולם המלאכים. על כן, על ידי התפילה מעורר כוח המלאכים המנהיגים את הכוכבים הממונים על העצבים והצמחים שבעולם השפל הזה, ומקים אותם ואומרים להם, ואומרים להם שיגדלו, כמו שאמרו חכמנו זכרונו לברכה, אין לך עשב מלמטה, אין לך כוכב ומלאך שמכה אותו ואמר לו גדל. גם שאין לו כוכב ומלאך שמכה אותו ואומר לו גדל, גם ישראל מפרנסים לאביהם שבשמיים בתפילתם, וכפי שמפרנס לאביו שבשמיים בתפילתו, כן זוכה האדם למצוא את פרנסתו. וזה שמה הכתוב, שמרו עדותיו, היינו שמרו את התפילה, על ידה אנו מעידין על אחדותו, ועל ידי זה וחוק נתן לעמו וחוק לשנה למזונה הוא, וחוק זאת אומרת פרנסה, מזון. גם על ידי תפילה זוכה האדם למצוא את זיווגו, אך כשאדם עומד להתפלל, אז באים מחשבות זרות וקליפות מסביבים אותו ומסביבים אותו בחושר, ואינו יכול להתפלל. ותכלית התקנה לזה שתראה שיציאו הדיבורים מפיך באמת, ועל ידי זה הטבע היוצאת מפיך באמת היא תשים לך פתח בחושר שאתה ניצוד בו, ותזכה להתפלל היטב. והעיקר שבתפילתו ובתכינתו ושיחתו בינו לבין קונו, אף על פי שאי אפשר לדבר שום דיבור מגודל החושר והבלבולים המסבבים אותו מאוד מאוד מכל צד, אף על פי כן על כל פנים יראה לדבר הדיבור באמת, בזה מדרגה נמוכה, כגון למשל שאומר השם הושיע וכולה באמת. אף על פי שאינו יכול לדבר בחיות כראוי, אף על פי כן יכריח עצמו על כל פנים לדבר דיבורים באמת בפשיטות כפי מה שהוא, ועל ידי זה יאיר לו האמת שיוכל להתפלל ולפרש שיחתו היטב וחזור גדול יתברך. ועל ידי זה הוא מתקן ומקיים
כל העולמות, גם על ידי זה יזכה לפקוע פתחים, להחזיע גם החיים בתשובה ולהוציא ממצודות שהם ניצודים בהם. ועיין בספר עלים לתחופה שכתב שם, נע מאוד בני, ייזהר וייזהר לקיים העצה הנזכרת לאל באופן שתוכל לחטוף מתוך החושך ולהתפלל בכוונה, כי העצה הזאת בדוקה מנוסה אלפים פעמים, אך אף על פי כן הבעל דבר מתגבר מאוד מאוד בכל פעם בחושך עצום בכל תפילה, ומסדר מחשבתו מחשבות ומבלבלים הרבה בלי שיעור, וצריכים בכל תפילה לזכור כמה פעמים עצה זאת, לפנות עורף מהחושר והבלבולים ולהשתדל לדבר דיבורים באמת כפי מה שהוא, ואז יגלו השם יתברך הפתחים וכולי, עד שיקיים כל העולמות בתפילתו. ראה בני וחכם החילוק ברגע אחד אצל האדם, כי קודם סיבב אותו החושך כל כך, וברגע קלה שהמשך עצמו לדבר דיבור אמת זכה לקיים כל העולמות, כי זה כל האדם שתלויים בו כל העולמות בכל רגע, אך גודל ההתגברות שמגרים בו הוא בלי שיעור, אך כבר הקדים לנו השם ידבר רפואה על ידי צדיקי אמת וכו'. בזכות חבינה אנחנו נחמן מאומן, ואחרי הודיע אלוקים לנו את כל זאת, ראוי לנו וכו' לחתור בכל עת עד לקיים דבריהם באמת עין שם. אנחנו נמשיך בעזרת השם את הליקוטי תפילות והשולחן ערוך בחלק האחרון, אם ירצה השם, בזכות כל הצדיקים ורבי נא, נחמן מאומן בירושלים.